פעם אמרתי דבר נפלא על מה שנאמר אצל משה רבנו, כשהיה בהר סיני. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מה זה בידך? כשהוא עמד שם ליד הסנה. אמר לו, מה זה בידך? בתורה, מה כתוב מה זה? כתוב מם זין ה. כן? לא כתוב מם ה זין ה. מה זה? מה זה בידך? ויאמר מתה. רמז. בן, מה זה? בידך. שים אותו ביד שלך. תשגיח עליו. מם זה 40, זין זה 7, ה זה 5. ביחד זה 52. מה זה? בן, בידך. תשגיח עליו. צמוד אליך. ואז הוא יהיה למתה. מתה, מתה אלוקים, משענת, יהיה צדיק וחסיד, אם תשגיח עליו. אבל אם השליחו ארצה, אם אתה לא תשגיח על הילד, תשליח אותו ארצה, מסתובב ברחובות, כן? מה הוא יהיה? יהיה לנחש. יהיה נחש, יהיה צררה, שטן. ברגע שהוא מתחבר לכל מיני ארכי פרחי למיניהם, מה אתה יכול לעשות לו? האם להתייאש ממנו? להגיד זה מקרה אבוד? לא, אסור להתייאש. מה עליך לעשות? אחוז בזנבו. תבוא מאחורה, אחוז בזנבו. אל תוותר לו. יש דרך, זה מה שעשה יצחק, אחוז בזנבו, תראה לו קירוב, תראה לו אהבה, גם כתוב אחוז, לא אדוק, הגמרא בממציאה מחלקת בין אדוק לבין אחיזה, אחיזה זה בציציות, משהו קל, אדוק זה בגוף הטלית, אחוז בזנבו, תבוא בעדינות אליו, תקרב אותו, באהבה, קח אותו לסמינר, תקרב אותו, ויהיה שוב פעם למטה האלוקים, לאות ולמופת, אשר תעשה בו את האותות. אסור להתייאש מאף אחד. גם אם אתה מרגיש מצב קשה, דע לך, הרוחניות יכולה להיכנס, אתה לא יודע מאיזה מילה, מאיזה סיטואציה או מאיזה מקום. סבלנות, אורך רוח, הרבה תפילות, ואמא יש לה מעלה גדולה בכוח התפילה שלה. כשמדליקה נרות שבת, מדליקה נרות שבת, זה הזמן להתפלל, זה הזמן לשפוך דמעות על חינוך הילדים, שיצליחו ויגדלו בתורה אווירת השם, הדלקת נרות. בנרות חנוכה, או... נרות חנוכה, כמה זמן גדול ומרומם כשמדליקים נרות חנוכה, להתפלל בנרות חנוכה. הנרות חנוכה זה אור גדול, אם אנו יודעים את הסודות העצומים שיש בהדלקת נרות חנוכה, כמה ברכה אדם לוקח בנרות חנוכה. נרות חנוכה, כשמדליקים את הנרות, לשאת תפילה ולהתפלל.